שלום חברים, מה שלומכם? תראו, אני באתי לחוף הצבים לצפות בהמלטה של צבת הים. נכון שהיא מקסימה? לפתע פתאום ראיתי סלע, ועל הסלע בקבוק, ובתוך הבקבוק ספינה. וליד הבקבוק מפה, זה נראה כמו מפת אוצר. כתוב כאן שצריך להגיע לאיזה אי עם קופים ולמצוא את האוצר. אבל איך אני אגיע לאי הזה? אני צריך ספינה. איפה נמצא ספינה? היי, שמעתם את הצליל הזה? זה מגיע מהמפה, בואו נפתח אותה. וואו, כתוב כאן, כדי להגיע אל אי הקופים ולמצוא את האוצר, יש לומר את משפט הקסמים. וואו, משפט קסמים, יואו. מעניין מה משפט הקסמים, בואו נמשיך. פומפה פומפה, בננה, מהבקבוק תצא ספינה. וואו, ילדים, רוצים לעזור לי ולומר איתי את משפט הקסמים? אז קדימה, חזרו אחריי. פומפה פומפה בננה, מהבקבוק תצא ספינה. כן, עכשיו חזק וביחד. 3, 4 ו... פומפה פומפה בננה, מהבקבוק תצא ספינה. וואו, ראיתם? זה נראה כמו שער פלאים למקום אחר. שניכנס? אז קדימה, אחריי! שלום חברים, היום נצא את אי הקופים ונחפש את האוצר. אז הצטרפו אליי עם התנועות, קדימה מתחילים. על ספינה גדולה ולב הים כך יצאתי למסע, לחפש את שבט הקופים שרוקד לו צ'ה צ'ה צ'ה. פתאום ראיתי אי עם יצורים שרוקדים ריקוד מקפיץ, הטלתי עוגן ומיד הצטרפתי כמו קפיץ. פומפה פומפה בננננה, פומפה פומפה בננה. כל הקופים הסתכלו עליי והתחילו לדבר. אתה נראה כמו בננה, אז אין לנו פיס מהר. אמרתי לא, הם אמרו לי, yeah. אמרתי לא רוצה, אל תתחצב. אמרתי רק אם תרקדו, אז הם אמרו בכיף. פומפה פומפה בנננה, פומפה פומפה בנננה, פומפה פומפה בנננה, פומפה פומפה בנננה. אז פתאום כך מזווית העין קלטתי אוצר, ולידו דרקון ענק שעליו שמר. אמרתי ביי ביי לקופים והתחלתי אז לרוץ, אך הם רצו לתת לי ביס ואחריי הם דהרו. עזרו לי ילדים לברוח מהבננות שהקופים זורקים. מתחילים לימין לשמאל, לימין לשמאל, לימין לשמאל, לימין לשמאל, להתכופף לקפוץ, להתכופף לימין לקפוץ, להתכופף לשמאל. מצוין, בוא נמשיך. לקפוץ, להתכופף לימין לשמאל, לקפוץ, להתכופף לימין. יפה. אז הדרקון התחיל לשוף וכל הקופים ברחו. קפצתי ככה לימין ועשיתי פו, הוא נשף עליי מצד לצד ואני קפצתי. המשכנו ככה שעתיים עד שפתאום נפלתי. הדרקון צחק ואז אמר, איזו ארוחה, אתן לך ביס גדול כי אתה ממש דיחה. פתאום הגיעו הקופים חמושים בבננות, אמרו לי תוס בננה ונפתור את הבעיות. קדימה ילדים, עזרו לי לזרוק בננות על הדרקון, קדימה! יפה! זה עובד! וואו! עכשיו בואו נזרוק את כל הבננות, 3, 4 ו... חזרתי אל האונייה ולידי אוצר, יהלומים, אבני ספיר ובננות מהכפר. ומאז בכל יום שעובר אני זוכר את הקופים, וככה בחדרי אני רוקד את הצעדים.
תשכחו להירשם לערוץ. היי חברים שלי, רוצים להזמין את המופע של דרור אמי? חוגגים יום הולדת? מזל טוב! שלחו הודעת וואטסאפ למספר הזה, או ייכנסו לאתר שלי בקישור למטה. ניפגש במופע, ביי!